אני פותח את ישיבת הוועדה היום, ראשון למאי 96. העדה הראשונה היא סעדה נגר. סעדה נגר. סליחה? היא יכולה לשבת. כן, כן, היא יכולה לשבת. בהחלט. יכולה לשבת. העדה בתיק זה היא הגברת סעדה נגר. ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את מבינה אותי? כן, כן, בטח. בסדר. כן. אז את רוצה לספר לנו על המקרה של ביתך אסתר. כן. שהיא נעלמה. כן. עכשיו, אתם באתם מתימן? אתם עליית תימן או ממקום אחר? עליית תימן. ובאיזה שנה הגעתם? 49. 49. וב-1950 עוד הייתם בעין שמר, במחנה? כן, בעין שמר. כן. והיא נולדה? בשנת 50. בערב פסח? ערב פסח, כן. היא נולדה בחדרה? בחדרה, כן. בבית יולדות שם, או מה זה, בית חולים? בית יולדות. בית יולדות. מי הפנה אותך לבית היולדות כאשר הגעת ללדת? אני הייתי לא מרגישה טוב, אז שלחו אותי. מי? הלכתי למרפאה. בעין שמר? בעין שמר. מהמרפאה בעין שמר שלחו אותך לבית יולדות. שלחו אותי לבית יולדות. כן, והם ידעו שאת שם ואת עומדת ללדת. כן. עכשיו, אני לא הבנתי בדיוק, אחרי הלידה את הרגשת לא טוב ורצו לקחת אותך לבית חולים רמב"ם. נכון, כן. ואת הילדה לקחו לבית התינוקות? רגע, חרב פסח, אני שכבתי... רגע, כאשר לקחו אותך לבית חולים רמב״ם, כן. לקחו אותך עם הילדה? לא, הילדה שאירו אותה בתינוקות. בבית תינוקות, בעין שמר? בעין שמר, כן. ואת לא, כמובן לא יכולת להניק אותה. האכילו אותה שם. לא, הניקתי אותה רק... שם הם האכילו אותה, כמו שמעתי. האכילו אותה, כן. כן. את היית בבית חולים רמב״ם שבועיים. כן. וכמובן לא יכולת לראות את הילדה. לא יכולת. תגידי, מי עוד היה מהמשפחה שלך? בעלך? בעלי. היה? היה בעלי. הוא היה איתך, הוא ידע מכל... בטח, הוא ידע. כן. והוא היה בטח הולך לראות את הילדה בבית התינוקות. אני לא יודעת שהייתי בית חולים, הוא היה הולך או לא. טוב. אז כעבור שבועיים השתחררת מבית החולים. כן. ונסעת לעין שמר. כן. כמובן לראות את הילדה, את אסתר. אז תספרי כן. לנו מפה משהו. הלכתי, הגעתי מבית חולים, הלכתי לבית תינוקות. אמרו לי, היה לה קצת חום, הם לקחו אותה לבית חולים בתל השומר. שמה, של השומר? כן, מחנה ג'. לתל השומר או לעין שמר? לא, בעין שמר. בעין שמר? כן, כן. לא לתל השומר. לא. יש שם... במחנה ג'. מחנה ג', כן. כן. אז אמרתי לבעלי, בוא נלך לראות אותה. הלכנו... מה קרה? אמרתי, אני רוצה לראות את הילדה שלי. קוראים לה נגר אסתר. בת כמה? אמרתי, כבר קרוב לחודש ומשהו. אז אמרו,
אין ילדה בשם אסתר פה. אני התחלתי להתעקש ולבכות הכל. אמרה לי, אחות, בואי איתי. בואי נסתובב בכל בת חולים. תראי את הילדה שלך. תחפשי. חפשתי, לא ראיתי אותה. אז אני התעקשתי, אמרתי, לא, אני לא אלך עד שאני אראה אותה. בסוף הראו לי, הילדה בריאה, כמו פרח. אמרה, עוד יום היא תלך הביתה. סליחה, אני רוצה לשאול אותך. כן. את ראית אותה בזמן הלידה. בטח. אחרי זה לא ראית אותה. לא, אני ראיתי, אני הלכתי... עבור יום לקחו אותך לרמב״ם, נכון? אני לא. אז לא היה הבדל בין... הייתי 12 יום בבית ילדות, עם הילדה, גם הרגשתי לא טוב. אז סליחה, ראית את הילדה שם, אחרי שהתעקשת? כן. והכרת אותה, זאת הילדה שלך. הכרתי אותה, בריאה, אין בה כלום. ואת יודעת תחת איזה שם היא הייתה רשומה בבית החולים? הם אמרו לי שהגעתי לבת תינוקות, אמרו איך קוראים, אמרתי אסתר. אמרו, תראי, אנחנו לא נקרא לה אסתר, נקרא לה מלכה. היא יפה. אנחנו נקרא לה מלכה. והיא הייתה שם בבית החולים תחת השם מלכה? לא יודעת. אני ש... רשמתי אותה מבת ילדות, היא אסתר. וכל זה היה בבית החולים בעין שמר? כן. במחנה ג' מחנה ג', כן. עכשיו, כאשר הראו לך אותה, כן. דיברו על זה שאולי תוכלי לקחת אותה או מה? אמרו, עוד יום אנחנו ניקח אותה לבת תינוקות. לא אלף. יחזירו אותה לבת תינוקות. זה במחנה א'. כן. אמרתי בסדר. אחרי כמה זמן הלכתי לבקר אותה, אומרים לי, טוב, פעם מה אומרים לי, אין ביקור, פעם זה, פעם, כל פעם משהו אחר. מה זה אין ביקור? אין ביקור, הרופא היה אומר, כן. עכשיו רגע, אין רגע. ביקור. כמה זמן זה היה ככה? כמעט שבועיים יותר. שבועיים. זה כבר היה בעין שמר א', כאשר החזירו אותה. לא, עד היא הייתה בגימל. בגימל. אז שוב פעם שבועיים לא ראית אותה? הייתי הולכת כל פעם, ורואה אותה בסדר. לא, אבל אמרת שאמרו לך אין ביקור. לפני, זה לפני כמה ימים. אז שבועיים ביקרת אותה והיה בסדר. בסדר, כן. אחר כך, כשבאת לבקר אותה בבית החולים, אמרו אין ביקור. כן. אז כמה זמן לא ראית אותה? אולי יומיים שלושה. כן, מה הלאה? אז בסוף הלכתי לבקר, מה מראים לי? בובה. מה זה בובה? הראו לך בובה ממש? בובה, ממש. אני ראיתי אותה, נפלתי. איפה היא הייתה? במיטה, הבובה? לא, בידיים שלה, מראה לי. מה, בצחוק? צחקו ממך? לא ידעת איך. מה, יראו לך? יראו לי, ככה, בובה. אז אני אמרתי, לא רוצה לראות אותה, לא רוצה לה. פחדתי, שאני עוד לא הייתי מכירה בובות ולא כלום. אז אמא שלי אמרה, תגידי להם שוב פעם יראו לך. אמרתי, אמא, לא צריך, לא צריך. מחר אנחנו נבוא נראה אותה. כן. אז למחרת בא מישהו, אומר לי, תשמעי, הילד שלך מת. איפה? מה זה בא מישהו? מהבית חולים? מן בית חולים. הילד שלך מת. אמרתי, זה לא ילד, זה ילדה. בסדר, ילדה, ילדה. וזהו. אבל הם התעקשו ואמרו שהילדה שלך מתה. אמרו ילד, בהתחלה הילד. בסדר, אבל אחר כך... אחר כך אמרתי, זה לא ילדה, זה לא ילד. אמרו, ילדה. מתה. מתה. וזהו, לא הלכתי, לא ראיתי, לא... חזר בעלי מן שם, מן המחנה. אני אומרת, אמרו, הילדה מתה. מתה, מתה, מה לעשות? אדוני נתן, אדוני לקח. זהו. תגידי, סעדי, זה הלידה הראשונה שלך הייתה? לא, שנייה. מי היה הראשון?
אין הוא. איפה הוא? עוד בתימן? הוא נולד בתימן. היא נולדה בארץ. היא נולדה בארץ, כן. יש לכם איזה שהם ניירות, תעודת זהות, אני, משהו של אסתר? אני ביקשו ממני ב... כן, ראיתי במשטרת... במשטרת פתח תקווה. כן. אז הביתי להם לשם, אין לכם בבית, אתם לא יודעים מתעודת הזאת. אין לי כלום, לא היה לנו כלום. אתם קיבלתם איזה צו גיוס? שום דבר לא קיבלנו. מהממשלה שום דבר, כלום. לא, כלום. ולמה לא התלוננתם לפני הוועדות הקודמות? אני לא יודעת. כבר לפני 16 שנה או יותר. מה? לפני 16 רשמנו וזה וכל. רק עכשיו התלוננתם, נכון? כן, אני פעם רשמתי לפני... אולי 16 לקחנו את תעודה והתלוננו וזה. במשטרה? במשטרה פתח. ולא קיבלתם תשובה? לא קיבלנו, אמרו אנחנו נחזיר לך תשובה. לא החזירו שום דבר. אני רציתי לשאול עוד הפעם, אחרי ששחררו אותך מבית החולים רמב״ם והלכת לחפש את אסתר בבית התינוקות, כן, אמרו לך שהיה לחום ושהעבירו אותה לבית החולים, כן, והלכת לבית החולים וביקשת לראות את אסתר ואמרו אין שם כזה, אין, ואז לקחו אותך להסתובב בכל החדרים ומצאת אותה? לא, לא ראיתי אותה. אז איך בסוף כן ראית אותה? בסוף אני התעקשתי, אני לא אזוז מפה, לא אלך. בסוף הראו לי אותה, בריאה. לא, איפה הראו לך? הביאו לך אותה או שאת מצאת אותה באיזה מיטה? לא, כמו שאומרי, אני פה ואחות הראית לי מנס לך, ככה, לחלון. בריאה, אין בקום. אולי הם לא ידעו את השם? ואז אמרו שהם קראו למלכה? לא יודעת, אני קראתי לה אסתר, אבל בבית תינוקות אמרו, גם אנחנו נקרא לה עוד מלכה. למה שהיא ילדה יפה, היא הייתה בריאה, אין בה כלום. אבל את זוכרת אם הם ידעו את השם של המקורי, האמיתי? כשהגעתי לבית תינוקות, אומרים לי איך קוראים לה. אמרתי, קוראים לה אסתר. ואז הם ידעו במי מדובר? כן. ידעו. אני חושבת שכמעט שבאה מבית התינוקות אחרי הלידה, כן. אני הבנתי שאת חזרת לבית התינוקות לפני שבבית התינוקות א' אמרו לך שהיא בגימל. אמרו. חזרת לשם. כן. ואז לא מצאת אותה. כן. ובסוף הראו לך אותה. הראו לי אותה. וזו הייתה הבת שלך. הבת שלי. כן. בריאה ויפה והכל. בית החולים. כן, בית החולים בגימל, המקומי. מתבדבר. תגידי, את לא זוכרת אף אחד מהרופאים או האחיות? לא, אני... שהיו באיזשהו מקום? לא, אני הייתי עולה חדשה, לא יודעת כלום. בסדר, אבל נמצאים במקום עם הרבה אנשים. באה אחות לתת לך אוכל או משהו, את לא ידעת איך קוראים לה? בשביל... אם כאב לך משהו ואת רוצה לצעוק לאחות. הייתי רק סועגת ככה, לא זוכרת. בלי שם, או שאת לא זוכרת? לא זוכרת. עוד לא הייתי יודעת עברית, לא יודעת כלום. עכשיו, הבעל שלך או מישהו מהמשפחה לא שאל אותם שם איפה היא נקברה? לא. איך קראו לבעל שלך? יחיה. יחיה? כן, נגר. טוב, זה הכל. תודה רבה לך. תודה. אם תמצאו בכל אופן נייר שקשור איתה, יש תעודת זהות, תשלחו לנו. אללה תעודה, לא לקחתם אותה. אם תמצאו בבית. לא, בבית אין. למה הרגת הייתה רשומה היא? בן ועוד... הגברת כהן אסתר, בתיק 205/96. את בעצם לא אומרת לנו כלום במכתב שלך. את אומרת... אני אגיד עכשיו. בסדר. אז תתחילי קודם כל מאיפה... באתי. אני אסביר הכל.
אני באתי ממרוקו ספרד. מרוקו. ספרד. באתי רווקה לארץ. רגע, סליחה, לא שאני מדברי ל... ממרוקו הספרדית. כן. בבעלי בא ממרוקו. באיזה שנה? בשנה 50. 50. בבעלי בא ממרוקו. בעלך בא ממרוקו הרגילה. הרגילה. באתם באותו זמן? לא, הוא בא ב-48. כשאני הגעתי לארץ, הוא כבר גמר צבא. את עלית מתי? 50. אני עליתי בשנות 50. 50, לא. אבל הייתם נשואים. לא, לא היינו נשואים. חתנו פה בארץ. נפגשתם פה? במעברת תלפיות. איפה? מעברת? תלפיות. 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 ואחרי 6 חודשים שהכרנו, התחתנו. אני יכולה להמשיך? כן. נולדה לכם בת שש... נולדה לי בת, קוראים לה אלגרה, הראשונה. אלגרה. נולדה בזיבט, היה פה הדסה זיבט, על יד ביקור חולים. עוד יש. כן, עוד יש. טוב. אלגרה נולדה. אלגרה, אלגרה. ואחרי שנה... נולדה ילדה סילביה כהן, אחותה. סילביה? סילביה. זאת אומרת, היא נולדה ב-52. לא, 52 נולדה לגרה. ב-53 נולדה סילביה. 53, כן. באלג... סליחה. אני יכולה לדבר? גם תשמעי, נשאל שאלות כדי שזה יהיה מסודר. אז תגידי, היא נולדה בהדסה זיו. כן. את נכנסת להדסה זיו וילדת אותה שם. כן. לא הקטנה, הגדולה, אלגרה. אלגרה. וסילביה נולדה בביקור חולים. כי הייתה לי לידה מאוד קשה, והיה לי הרבה שחורים מסביבי, אמרתי אני לא... סליחה, רגע. קשה. אני רוצה שתסבירי לי דבר אחד. במכתב שלך את אומרת שהיא נעלמה מבית חולים זיו. לא, נעלמה בביקור חולים. שמה היא נולדה, ושמה היא נפטרה. כמה הם אומרים. אז את כתבת בית חולים זיו, אז זה טעות? לא, זה לא זיו. אולי טעות, אולי הבן טעה. אבל זה בביקור חולים. בביקור חולים, טוב. זה בשנת 53, כן. את נכנסת לביקור חולים וילדת את סילביה. סילביה, כן. אחרי 11 חודש, הבת, הייתי לוקחת... רגע, קפצנו 11 חודש. את יצאת עם הבת מביקור חולים? כן, בריאה שלמה, הביתה, למעברה. ואז הלכת הביתה. המעברה. היה לי צריף קטן. אז עברו 11 חודש, מה קרה? הגדולה נהייתה חולה עם הדמת, אלגרה, והקטנה הייתה מקוררת. בטיפת חלב, שתמיד לקחתי את הילדה, הצעירה, סילבי הזאת, הייתה ילדה יפיפייה, בונדינית, עם עיניים כחולות, כמו בעלי. אתה לא שומע? לא, דברי קצת יותר בקולה. כשהייתי לוקחת אותה לטיפת חלב, ויש לי אח באמריקה, יש הולך לשמלות מאוד יפות, היו אומרים תמיד, תגידו לי, זה ילדה או בובה? הייתה ילדה פיפייה. טוב, נהייתה חולה, שלחו לי מטיפת חלב, מישהי, אמרו, תראה גברת כהן, את צעירה, בעצמה מעברה, שני בנות חולות, אולי ניקח אחת, שיתרגיש טוב, אנחנו נחזיר לך אותה. מי אמר את זה? אחות טיפת חלב. לאן רצו לקחת אותה? לביקור חולים. כחולה. טוב, לקחו אותה. אני, מה אני אגיד לך? היינו תמימים, היינו טיפשים, היינו מפגרים, ולא יותר מזה. לא ידענו שבארץ שלנו יקרה דברים כאלה. איפה? בא לי, ואבא שלי היה בן אדם מבוגר, היה הולך לבקר אותה, כי אני לא אכלתי, כי היה לי השנייה חולה. היו הולכים, באים, הולכים, באים, אחרי שבוע אמרו לבעלי, אדון כהן, עוד שבוע אתה יכול לקחת את הילדה הביתה. אמרו, בסדר. אחרי שבוע שולחים לנו מכתב הביתה שהילדה נפטרה. בעלי הלך, אמר לו, טוב, מי נפטרה? אני רוצה לראות. הקבר.
אומרים לו, לא, דון כהן, אסור לך. אתה בחור צעיר, כהן, אסור לך ללכת לבית קברות ולראות את הקבר של הילדה. בא בעלי הביתה, אומר לי, אסתר, תראה ככה וככה. אמרתי לו, שלמה, אתה גבר, אבל אני אישה, אני יכולה לראות את הקבר. אומר, לא, לא, הרב אמר, והרב הזה, הרב שלוש, הרב שלוש, הרבנים, הוא חיתן אותנו, והוא רימה אותנו. מה שאני רואה עכשיו, אחרי 43 שנים, כי אנחנו לא ידענו כלום, רק מה שראינו בטלוויזיה, אנחנו רואים מה שקורה. כשאני הייתי בספרד, בעלי, אבא שלי היה אומר כל הזמן חלם על ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל, באנו ממקום של הגויים. מי חשב שיהיה דבר כזה? זה לא, בסדר, זה לא עובדות. תגידי, מה קרה לך עם ה... מה קרה? שום דבר. אין לי קבר, אין לי נייר שהיא מתה, אין שום דבר. בעלך הלך ולא אמרו לו. אמרו לו, אדון כהן, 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 אתה אסור לך ללכת, לא אתה... את אמרת לו, אני אישה. כן. הוא הלך שוב. הלך שוב, אמר לו, אדון כהן, אשתך צעירה, יש לה ילדה קטנה, לא כדאי לכם לראות, אתם עוד תביאו ילדים, בזה בזה. ובא לי תמים, בחור צעיר, רק גמר צבא. וזהו, ככה נשאר. עכשיו אנחנו אימנו שהיא מתה. כל הזמן אימנו. אז מתי הפסקת להאמין? כשראית בטלוויזיה? כשראיתי מה שאני רואה בטלוויזיה. מה את רואה בטלוויזיה? מה שאני רואה בטלוויזיה, פה זה מה שקרה לי. כי אין לי קבר, אין לי תעודה שהיא נפטרה, אין לי שום דבר. פה זה מה שיש. בשביל זה באתי לפה, תאמיני לי שלא הייתי רוצה לבוא. אבל זה אוכל אותי. כי זה האמת. תגידי לי בבקשה, אסתר, איך קראו לבעלך? שלמה. יש לכם איזה תעודה? עכשיו, עוד שאלה. עוד לא שמעת את השאלה עד הסוף? כן. יש לכם איזה תעודת לידה, מספר תעודת זהות? זה מה שרציתי להגיד. או איזשהו מסמך? אין לי שום מוסמך. אחרי 43 שנים אין שום מוסמך. היה לי כל התעודות של הילדים באיזה קופסה. הייתי גרה בגבעת מרדכי. בפעם פרצו את הבית, לקחו את הקופסה עם כל הניירות. עכשיו, לפני שאני אבוא לפה, הלכתי למשרד הפנים לחפש את התעודה. מצאתי תעודה של כל הילדים. הראשון, כולם האלה, אבל סילביה לא מצאתי. עכשיו... שלמה. בקיצור, אין לך. אין לי כלום. שום דבר. שום דבר. גם בדקתם ולא מצאתם. מצאתם. ולא בדקתם עם חברה קדישה או... לא, לא בדקנו. איפה נבדוק אחרי 43 שנים? זאת אומרת, אחרי הטלוויזיה החלט לפנות אליי. כן. ולפני זה האמנת כאילו שהיא... עם בטא. כן, עכשיו הילדה חנונה שנולדה ב-62, נתתי לה את השם של סילביה, של אחותה שנפטרה. כי אם אתם תחפשו ותמצאו סילביה ב-62, זה השנייה, כי נתתי לה את השם. כן, ברור, ברור. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. זה בוקרה או בורקה? בוקרה של מייר. זה העורך זין כסף. היא הגברת... אין שם. מה? איך? זמרודה. זמרודה בורקה. בוקרה. בוקרה. זמרודה בוקרה. בתיק 186 על 96. ואני מזכיר הגברת בוקרה, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. העורך דין שלך לא יבוא. עורך דין רוזנבלום, שכתב את הבקשה, הוא רק כתב את הבקשה ואת באה לבד, נכון? עם ילדים שלי. עם הילדים... אנחנו טיפלנו בעניין עורך דין לא כל כך בידיעתה, אז... אתם חצי עורכי דין? כן. כן, בסדר. טוב. כתוב פה שאת גרה באור יהודה. כן. ברחוב צבי פנקס 17. עכשיו... אתם באתם מאיזה מקום? אתם שייכים לאיזה עלייה? מתימן, מאיזה מקום?
באנו לכאן ישר. מאיפה באת? מאיפה? מנאור יהודה. מטריפולי. מטריפולי, באנו לחדרה. מתי עליתם מטריפולי? 50. 49. 49. לאן עברתם? לאיזה מעברה? ואיפה גרתם כשהעבירו אתכם משדה התעופה? לאן העבירו אתכם? את זוכרת? שער העלייה. שער העלייה. כמה זמן הייתם שם? באמת לא זוכרת. לא זוכרת. וסינה נולדה בטריפולי או בארץ? בארץ. לא. טריפולי. אז רגע אחד. פה יש... רגע. רק אחד ידבר. אבל היא מאוד מרוגשת. רגע אחד. או שהיא תוותר לכם ואתם תדברו במקומה. ידברו. מה? ידברו במקומי. טוב, מי יודע? אני אמרתי שאת... מי יודע הכי טוב? רגע, מי יודע את הסיפור? אני יכול... כן. כל מה שאתה תגיד זה מה ששמעת מאמא ובבית, כן? טוב. מה שמך? שחר יצחק. איך? שחר יצחק. בוקרה לשבע. בוקרה זה שחר. במקום הגברת זמרודה בוקרה מעיד בנה שחר יצחק. כל מה שאתה מספר זה ממה ששמעת מההורים שלך. נכון? מה ששמעתי וחקרנו כל מה שיכולתו לעשות. אתה נולדת איפה? בישראל. בישראל. באיזה שנה? 57. עכשיו פה יש איזה בלבול ואולי אתה תתקן את זה. אתם כותבים, אני עורך דין כותב בשמכם, מבקש שתחקרו אודות העלמות הבת סינה. נכון. בוקרה עם תעודת הזהות שהועלמה ב-1950. כן. אז זה לא משנה שהיא נולדה ב-49, בשער העלייה? לא, עלינו ב-49, היא נולדה בחוץ לארץ. היא לא נולדה בחוץ לארץ. באיזה שנה? נולדה? כן. בת כמה היא הייתה? הייתה בת 3, 3.5 כשהיא נעלמה. הייתה פה בת 3, 3.5. כן. טוב, אז אנחנו הגענו לשלב שהמשפחה הייתה בשער העלייה יחד עם סינה שהיא נולדה בחוץ לארץ. כן. ואנחנו מחכים לשמוע איך קרה שהיא נעלמה. לאמא עם סינה היו 5 ילדים. היא הייתה קטנה כשעלו לארץ. ובארץ נולדה בינתיים עוד אחת. שתחיה. תודה. ובשלב הזה הם גרו בחדרה. ואז היה סיפור של סינה שחלתה, ולקחו אותה לבית הילדים. אז... עכשיו, לבית הילדים? בית ילדים, נכון? לא, בעידה. כיוון של צבא. מחנה עולים או משהו שהיה בחדרה. משער העלייה עברתם לחדרה? כן. לחדרה לדיור שלכם או למעברה? לא, לדיור. צריף או משהו? שיקון. לא שיקון בית. והמקרה קרה בחדרה. בחדרה, כן. אז איזה בית ילדים יש? בחדרה? יש בית חולים, יש בית חולים. יש מחלקת ילדים בבית חולים. רגע, היא אומרת... סליחה, זה מפריע כשאתם כולכם מדברים כאן. עברתם לגור בחדרה. בדיור של המשפחה. ושם? וסינה חלתה. באמת. אז מי כאן? אנחנו לא יודעים את ההגדרה של המקום. זאת אומרת, זה משהו כמו מחנה צבאי. זה היה כאן מין ביטן ישן, שזה היה כמו בית ילדים או בידוד, או אני לא יודע מה זה היה.
בחדרה בכל אופן. בחדרה. והתאריך של העלמותה נשאר 1950. פברואר 50. ינואר פברואר 50. זאת אומרת ככה, שאתם הגעתם ב-49, בינתיים הספקתם לעבור לחדרה. כן. ובחדרה נעלמה. בפברואר 1950 היא נעלמה. כן. זה כך. יכול להיות ינואר פברואר, כלומר זה פחות יותר. בסדר. בסדר. אז איך היא נעלמה? היא חלתה? היא חלתה. כאב לבטן. קו לבטן. שלשול. שלשולים, כן. ואני הולכת איתה כל יום, נלך לראות אותה, בגדס חנה. ולא נותנים לי להיכנס לראות אותה. מההתחלה? הכנסתם אותה ולא נותנים? לא ראיתי אותה. ישבתי בחוץ, ברחוב, עד שרופא יתבנה ויצא. יגיד לי יותר טוב, פעם לא טוב, פעם טוב. יום מהימים אני עומדת, ועוז'ת אחות סחפה אותי בפנים. חשבתי, הילדה בריאה רוצים לתת את זה. אז אמרה לי, את יודעת? היא מתה. קראת לה איפה היא, תני לי אותה. קראת לי בבית כברות. הלכתי לפרדס חנה. היא אמרה לך באיזה בית כברות? היא אמרה לי. בפרדס חנה? בפרדס חנה. הלכתי שמה. ומצאתי ילדים משחקים, קראת להם איפה בית כברות, אמרו לי הנה. נכנסתי לחדר שיפו ששמים ממיתים, אף אחד אין. לרבי וללחולה. הלך לבית כברות לבד? לבד. בלי בעלך? בלי בעלי. ולא היה שם עם מי לדבר? אף אחד, אף אחד. לא רופא ולא... לא, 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 אף אחד. לא גופה. לא גופה. ו? וילדים שלי אחר כך הלכו לי שם. אז רגע, חזרת הביתה, לא היה עם מי לדבר? אף אחד. אף אחד. אז את ידעת שהיא מתה רק מזה שהאחות... כן. משכה אותך פנימה. כן. ו... אמרה לך, תראי, הילדה מתה וכבר נקברה. ואמרה לך, איפה בית הקברות? לא, לא לשם... אמרה לי נקברה. אמרה לי, הנה לקחנו אותה לבית קברות. אז אני הלכתי לראות אותה. טוב, זה אנחנו כבר יודעים. עכשיו, מה קרה אחר כך? אתם הלכתם לשאול איך זה... הלכו לשאול. אין קבר, אין שום דבר. אין. הלכו לשאול. כן. שאלו עליה, ושאלו לרבי לי היה. זה היום, זה באחרונה. או, לא, אותו... לא, אז הכוונה, אז, אז לא מה אז ניתן? שום דבר, זהו. אז כולנו אמנו שהיא מתה, אני נולדתי כן. רק... זאת אומרת, מ-1950 עד 1995, עד 1995, לא עשיתם כלום לא. ולא קיבלתם שום ידיעה. לא, אמנו שזה היה הכל נכון. בסדר. בא לכם איזה צו גיוס מהצבא? לא. קיבלתם איזה... הלכתם למשרד הפנים לשאול אם רשומה שם? כן. וקיבלתם איזה תעודה? יש לנו פה מסמך. בבקשה. איך קראו לאבא? פנחס. ליאון. כן. אנחנו נחזיר לכם את זה. זה הוצאתם עכשיו, לפני שבוע. זה לפני שנה. במאי. זה הדבר הראשון שעשינו, כשרק חששנו שמשהו לא נחזר. אתם שמרתם את תעודת הזהות שלה? ידעתם? המספר, המספר. המספר ידוע. כן, וכן, כי היא נולדה שם, נכון. טוב, צלם את זה בינינו. יש משהו להוסיף? אתם לא פניתם לוועדה קודמת. לא, הייתה פנייה?
למה? כי לא חשדנו בשום דבר, עד לפני שנה רק... מה קרה עכשיו? כי הספזות שהיה חסר, עשינו ניסיון. לא, אבל מה עורר אתכם? משולם. סיפורי משולם. ברור. כן, זה כל העניין. מה שאנחנו עשינו, היינו בכל בתי הקברות בסביבה שם, של חדרה, פרדס חנה, זיכרון. חיפשנו בספרים. סליחה? עכשיו הייתי. עכשיו. חיפשנו בספרים, לא מופיע. קיבלנו אישורים מכל בתי העלמין שאין שום... יש לכם את האישורים כאן? הם אצל העורך דין ש... איבד אותם. אז זה לא נמצא אצלו. יש לנו אישור מכל בתי העלמין שאין שם כזה שום קבור שם. באיזה בתי קברות, אתה זוכר? פרדס חנה, זיכרון יעקב וחדרה. כל מה שבסביבה, שהיה סביר להניח ששם נקברים. אבל אפשרות, נקודת אחיזה, יכולה להיות המקום שבו הילדה הוכנסה כאשר היא חלתה. והאימא אומרת, זה מקום בחדרה, היא לא יודעת. היא עד היום מבלבלת, כבר הקטע הזה קצת... בפרדס חנה. טוב, אז זה... כן, היא אמרה ש... ובית הילדים עוד קיים היום? אמרו לכם איפה הניירות שלהם? אמן. זה לא נקלט. כל זה לא נקלט בפרוטוקול. בואי, תשבי פה דינה. למה לא נקלט? טוב, לא. כי הם לא מדברים למיקרופון. טוב. מה שדיברו כעת. כן, כן. משלימה, מה שמך? אני הקלה שלהם, דינה. דינה? דורון. דורון. כן. דינה דורון, אנחנו מתעניינים במקום שבו הייתה הילדה כאשר היא נעלמה, והאימא אמרה שהיא הייתה באיזה מקום בחדרה, היא לא זוכרת את השם. כן, היא לא זוכרת. עכשיו את אומרת שזה לא היה בחדרה, אלא? בפרדס חנה. בפרדס חנה. כן. במקום ש... שהיה פעם המלבן או משהו כזה. על סמך מה את אומרת את זה? על סמך מה? אנחנו עשינו המון המון ביקורים בחדרה ובפרדס חנה, ונפגשנו עם המוני אנשים, וביררנו בדיוק איפה זה יכול להיות, המקום הזה, ועם כל הרבה מאוד פרטים שבדקנו. זה ימים על גבי ימים הסתובבנו שם, ולפי הסיפורים שלה, עם המבנים, עם כל מה שצריך, בדקנו והגענו לזה שהיא צריכה להיות ששם במקום הזה, שזה היום מלבן. אז זה המסקנה שלכם מהבירורים שעשיתם? זה המסקנה שלנו מהבירורים שעשינו, ובאמת עשינו הרבה מאוד בירורים. עכשיו, הגענו לשם ונכנסנו שם ודיברנו, ביקשנו קצת אם יש רישומים, אם יש הכל. קודם כל, קבלנו במצב כזה שלא מוכנים לענות. וכשרצינו לדעת יותר פרטים, הם בפירוש אמרו לנו, יש רק מ-56 ומעלה, לא לפני זה. ובזה הפרשה כאן נסגרה, אבל המשכנו בכל זאת, הלכנו לבתי העלמין, בדקנו, ישבנו עם שם עם הרשימות יחד עם אותם אנשים שמטפלים בחברת קדישה, עברנו שם, אין, לא מופיע, וקיבלנו גם אישורים בכתב. ולצערי זה הלך לאיבוד אצל עורך דין, אני מקווה שעוד ימצאו אותם. אם ימצאו, אז תמציאו כן, לנו בהחלט. אותם. אם לא, אז אנחנו... לפי מספר התיק שבהזמנה שלכם, 186 על... תזכרי, תרשימו. 186 על 96. משה, תרשום את זה? כן. ואני מצידי, אני עובדת גם במשרד ממשלתי. ניסיתי הרבה מאוד אפשרויות, אם זה בדרך משרדי חינוך, אם היא מופיעה, אם דרך... הרבה מאוד משרדים, היא לא... היא מופיעה למשל בקופת חולים כללית או בנק ישראל, הכל, כל הפרטים שלה קיימים, כתובת אין. כשביקשנו לדעת מה הכתובת,
בפירוש במשרד הפנים הודיעו חסוי. אין שום אפשרות להיכנס. זה במאגר הסודי של משרד הפנים. זה מה שאני יודעת. טוב, אולי במהלך הבדיקות שלנו אנחנו נבקש שלנו יודיעו. כן, אני גם ניסיתי ליצור קשר עם יוסי סייס, גם משה תימור היה לי קשר איתו והוא ראיין אותי. ניסינו כמה טוב, אפשרויות, אלה, אבל... אלה ועדות חקירה כן, אחרות. כן, זה נכון. כן, אבל אף אחד לא זוכר... כן, אבל אף אחד לא זוכר שם של רופא, שם של אחות, שם של מטפלת, לא זוכרים שום שם. כשהגיעה לארץ, במיוחד כשהושפזה הילדה, היא לא ידעה לדבר, היא גם לא הבינה, היא לא ידעה את מי לשאול, איפה ללכת, מה אמרו, ולכן זאת הנקודה פה. בסדר. היום יש שפה אחת ויותר קל, אבל יותר קשה, יותר קשה לגלות מה שהיה אז. תודה רבה לכם. כן, הנה הוא כבר על דוכן העדים. אתה מר יצחק יצחק? כן. העד הבא הוא מר יצחק יצחק בתיק 190/96. מר יצחק, אתה פותח את המכתב שלך. כן. בזה שעלית ארצה בשנת 51. נכון. מאיפה? עליתי לארץ מקורדיסטן, עיראק, בצפון של עיראק. קורדיסטן. אבל כתוב, צפון. כתוב זה עיראקי, בתעודה זה עיראקי, אבל צפון. אני קורדי בצפון. צפון עיראק. אתה כותב שהייתה לך בת יחידה בשם גזלה יצחק. נכון. בת שנתיים. כן. זאת אומרת שהיא עלתה יחד איתך מקורדיסטן. היא נולדה בקורדיסטן. היא נולדה בקורדיסטן בשנת 50. כן. רגע. נולדה. 1950. עכשיו, עכשיו בתחילת שנת 52, זאת אומרת שהבת שלך הייתה בת כמעט שנתיים, שנה ו... כמעט שנתיים, נכון. כמעט שנתיים. שנתיים כמה חודשים, שנה וכמה חודשים. כן. כן. אז היא קיבלה חום. כן. והרופא הפנה אתכם. כן. לאן? לבאר שבע, בית חולים. בית חולים בבאר שבע. באר שבע, כן. איפה גרתם אז? איפה גרתם? גרנו במעברת תקומה. תקומה. כן, על יד הקיבוץ סעד. כן. לפני באר שבע. כן, כן. מעברת תקומה, כן. אז הפנו אתכם לבית חולים באר שבע. כן. לקחנו אותה לבית חולים באר שבע. כן. תגיד לי, הרופא היה שייך לקופת חולים או לאיזה מוסד? לא, היה קופת חולים. קופת חולים. כן. זאת אומרת שאתם נשלחתם מטעם קופת חולים לבית חולים בבאר שבע. אדון שופט, אני לא יודע מטעם זה, מטעם זה. אתה... תסלח לי. זה גם כן תשובה, אני מקבל כן. את זה. בסדר. כן. אנחנו לא ידענו שום דבר. היה לנו מדריכה בשם אסתר. לא ידענו לא שפה, לא לכתוב. המדריכה הזו הייתה בתקומה? כן. כן. ופנינו למדריכה. והיא הפנתה אתכם לבית חולים? כן. לפי ההוראה של הרופא? כן. עברו שבועיים? כן. אחרי שביקרתם אותה כמה פעמים. נכון. ואתה אומר שהיא הבריאה. כן. והחזרתם אותה הביתה. נכון. תמשיך עכשיו. ואחרי כמה שבועות, חלשה עוד הפעם, נהיה חולה, קבלה חום, אני יודע. שוב פעם הלכתי למדריכה,
נתנה לי מכתב, תקחו אותה לאותו מקום שהייתה, בבאר שבע. אני אותו יום לא הייתי בבית, הייתי בנסיעה. את הסבתא שלה ואת אמא של ילדה לקחו אותם לשם, לאותו בית חולים באר שבע. לקחו אותה לשם, לא קבלו אותה. אמרו רק תל אביב, רק בית חולים תל אביב. תל אביב, אנחנו לא יודעים, אמר לא חשוב, אנחנו נביא אומבלס, יביאו אומבלס, שמו את הילדה עם הסבתא, עם האמא של ילדה. לקחו אותה לתל אביב. מבאר שבע לתל אביב. עם האמא והסבתא. עם האמא, עם הסבתא, כן. ולא יודעים עד עכשיו איזה בית חולים. לא יודעים. לא יודעים. רק ידענו תל אביב. טוב. קבלו את הילדה, אמרו תלכו הביתה, האומבלס חכה להם עד שגמרו, אומבלס הביא את הילדה, את האמא, את הסבתא הביתה. לא נשאר, נדמה לי היה יום רביעי, אותו יום. עד יום ראשון פתאום ראיתי בא שוטר, מחפש איפה אוהל של יצחק יצחק. אחד אמר לו הנה, בא נכנס, בוקר טוב, בוקר טוב. אמר ילדה שלכם, היה לכם ילדה חולנית מבאר שבע, עברו אותה לתל אביב. הילדה נפטרה, מתה. טוב, מתה, זה כולנו נמות. שוטר חזר הביתה, חזר בחזרה, אני הלכתי לשוב פעם, לא ידענו אף אחד. אמרתי לה אסתר, את הילדה בא שוטר יודיע שילדה מתה ואני לא יודע איזה בית חולים, תבוא איתנו נלך נביא את גופתה. אמר בסדר, אין בעיות. הביא את האוטו, את המדריכה, אני ואשתי ואח שלי ורב המקומי, הלכנו ארבע תראה שנלך נביא את גופתה. הלכנו עם האוטו של המדריכה עד תל אביב, לא, אנחנו לא נדענו אפילו איזה בית חולים, רק ידענו תל אביב. נכנסנו באיזה משרד, בית חולים. טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. אנחנו הורים של הגזלה, באנו לקבל את גופתה. טוב, אמר היא מתה, כן. בסדר. זאת אומרת שאמרתם גזלה... גזל יצחק. גזל יצחק והוא ידע. כן, כן. ידע על מה שהם... זאת אומרת שבאתם למקום הנכון. כן, באתנו למקום הנכון. אתה זוכר היום איזה בית חולים זה היה? לא, גם עכשיו אני לא יודע לכבוד הרופאת. לכבוד השופט. לא יודע. אז מי הוביל אתכם לשם? המדריכה? מדריכה. היא חיה עוד המדריכה? היא חיה המדריכה? אני לא יודע, חיה או מתה, זה אני לא יודע. אתה יודע רק ששמה אסתר. אסתר. שם משפחה אתה לא יודע. לא, גם לא יודע. אנחנו היינו עיניים סגורים, שופט. המשיך, מה שאתה יודע תגיד. מה שאני יודע, את האמת. טוב, בקשנו את גופתה. לא, בא אחות, בא רופא, בשביל מה אתם לוקחים את גופתה? אתם אין לכם חברת קדישה ואין לכם בית הקברות, איפה תקברו אותה? אמרתי לו, מה אכפת לכם? אני, מה מעניין? אני נשים איזה בנק מקום אחרי אוהלים. אמר, לא כדאי לכם. טוב, שכנענו שלא כדאי לקח אותה, שהם יטפלו. רוסים לרודה גופתה. אמא שלה בוכה, רוסים לרודה גופתה. אמר, בשביל מה? לא צריך.
למה לא צריך? רוצים לדעת שמתה, שאנחנו יהיה שקטים, שמתה, הלכה. לא, בשום אופן, כמה בכינו, כמה בקשנו, לא נתנו לנו לראות. איך שהלך? סליחה, אתם הבנתם שהגופה עוד שמה, בבית חולים. כן, אמרו לנו, הנה פה, בבית הם חולים. הם לא אמרו, אנחנו כבר קברנו אותה. לא, לא אמרו קברנו אותה. אנחנו, אמרו לנו, אנחנו נטפל בה, אנחנו נקבור אותה. בסדר, אמרתי, לא חשוב, תקברו אותה, אבל אנחנו רוצים לראות את גופתה. שלב יהיה, שיהיה רגוע, שהיא מתה. לא, שום אופן, לא נתנו לנו, אפילו אמרתי שאח שלי ייכנס, שרב ייכנס, ירד את גופתה. לא נתנו לנו. אז מאז עד עכשיו, אנחנו חושבים, חושבים שילדה לא מתה. לפני שנתיים שלחתי מכתב לכנסת, לוועדה, לא קיבלתי שום תשובה. לפני כמה חודשים אני שמעתי, בטלוויזיה אני רואה מה מתרחש, אז הלכתי, בקשתי את תעודת פטירה מאשקלון, ממשרד הפנים. היא מתה, כמו שאומר, בשנת 51 היא מתה. קיבלתי תעודת פטירה 56. איפה הייתה בשנים הזה? יש לך תעודה? אה? כן, יש. דצמבר 56. אבל פה כתוב נפטר. כן, פה כתוב. תצלם לנו את זה. אתם אז במנוחה? לא, אנחנו לא היינו במנוחה, סתם, סתם הם יביאו, אנחנו הלכנו למנוחה, אבל לא אותו... הלכתם לבדוק במנוחה? לא אותו תאריך היינו במנוחה. אתם נשארתם בתקומה? אנחנו נשארנו... בתקומה? אני זוכר, כן, באיזה בערך 9 חודשים, 10 חודשים ככה, חזרנו לקריית מלאכי, לקסטינה. היה מעברת אוהלים גם שמה, חזרנו לשמה. אבל במנוחה לא הייתם. היינו במנוחה. הייתם. תסלח לי, רק תן לי לסביר. כמה שמה, היה לנו ועד שאמר אנחנו נקבל דם מושב. אז שיסדר לנו מושב. היינו כמה חודשים שמה, הלכנו למנוחה, 7 חודשים, חזרנו עוד פעם לקסטינה, לקריית מלאכי. אבל ב-56, איפה הייתם? אם אתה זוכר? היינו, ב-56 היינו בזה. במנוחה? לא, בקסטינה היינו. קסטינה. כן. סתם יביאו דו פתק, נתנו, נפטרה במושב מנוחה. מישהו אמר להם. שום דבר אנחנו לא ידענו מזה בכלל. יש לכם, יש לה תעודת זהות פה. יש לה, כן, יש גם... אתם קיבלתם איזה צו גיוס או משהו? לא קיבלנו שום דבר. מהממשלה, מאיזה משרד ממשלתי? כלום. שום כלום. כלום. יש לכם עוד מסמכים? תראי לו, יש לי תעודת עולה. תעודה? יש לי תמונה של הילדה גם. תעודת לידה? תעודת ילידה יש. מאיפה? תראי להם אבא. מהארץ או מקורדיסטן? היא נולדה בקורדיסטן. מחוץ לארץ תמונה יש לה, ילדה. שמה היא נולדה? כן, שמה. זה לא משנה. אמרתי, שמה. לא משנה. יש לנו את הפרטים שלה. אין להם תמונה גם. זה משם? זה תעודת עולה. אין לה תמונה. זה תעודת עולה שבו היא מופיעה. אישה, אסמרה, ילדה חזמה. בסדר, אפשר לצלם את זה גם. בסדר, בסדר. טוב, לא חשוב השאר. כן, כן, כן. אם יש לנו תעודת זהות שלה, אז אנחנו כבר... תעודת זהות גם יש כתוב... יש לנו, יש לנו, זה בסדר. יש לנו, זה מה שאנחנו צריכים. בטח, יש עוד?
בבקשה. תודה. אברהם. מר אברהם יחיה? כן. כן. בתיק 187/96. אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. עכשיו, מר יחיה, אתה אומר במכתב שלך שבתך נעלמה בשנת 49 כשלושה שבועות לאחר עלייתנו ארצה. נכון. אנחנו רוצים לדעת מאיפה עלית ארצה. בוקר טוב, אפשר לדבר? בוקר טוב, צהריים טוב. צהריים טוב. כן, מאיפה עליתם ארצה? הגענו לזה, לעין שומר. אני לא שואל לאן הגעתם. מתימן. מאיפה? מתימן. מתימן. עכשיו תגיד, הגעתם לאן? ללוט, מחנה לוט. בסדר, אחרי זה? אחרי זה הגענו באווירון ללוט, לקחו אותנו לעין שומר, מחנה א'. כן. הילדה הייתה, נולדה בתימן? לא, בארץ. נולדה. אחרי העלייה, שלושה שבועות, חודש, בערך. כן. ילדה נחמדה. איפה היא נולדה? בעין שומר. באוהל? לא, בית חולים. בעין שומר. בעין שומר, לקחו את בעין שומר. ילדה בריאה, שלמה. כן. מלאה, יפה, כמו האחים שלה. הבנתה. אז בסדר. האמא שלה הייתה הולכת להניג אותה כל ערב, לפי השעות של מה גבעו. היינו הולכים בערב, בבוקר, בסוריים, אין שום דבר, הילדה בסדר. כן. במשך חודש, חודש וחצי, לא זוכר, הילדה בסדר גמור. אז ערב האחרון, הלכנו, הילדה בסדר, אין לה שום דבר. אוכלת, היא בסדר. הלכנו מחרת, הלכה להניג אותה. אמרו, הילדה ככה, לא הרגישה טוב, זה. אבל מה, לקחנו אותה לפרדס חנה, בית חולים. בסדר. האמא התחילה ככה לשתולל, הילדה בסדר, לא היה לה שום דבר. אז הלכנו לשאול, אומרים עוד יום, יומיים אנחנו מחזירים אותה. הלכתם לשאול בפרדס חנה? בית חולים בפרדס חנה. נסעתם לפרדס חנה? לא, אנחנו... או שאלתם רק במשרד? במשרד. למה? לא נסעתם לפרדס חנה. לא, אנחנו עולים חדשים, לא יודעים שום דבר. לא היה לנו לא כסף. פרודה אין. אתה לא יכול ללכת אלא במקום. אז למה זה אחרי עלייה בזמן גסר? אז נשארנו, כל יום הולכים לשאול. עוד יום יומיים, עוד יום יומיים. הלך שבוע. אמרו, טוב, עוד יום אנחנו מחזירים אותה. חיכינו, לא החזירו, רק ממתינים, ממתינים, זהו. לא בא, לא ילדה, לא זה ולא זה. אחר כך אמרו, אנחנו עברנו אותה לחדרה. הבנת? אחר כך, אמרו, עוד שבוע היא חוזרת, הילדה היא בסדר. אתה אומר, אמרו, הכל במשרד, בעין שומר. בעין שומר. לא נסעתם, לא לחדרה, לא... לא, לא, לא היה לנו כסף. לא היה כסף, אין. ברור. אנחנו ריק. כן, ברור. הבנתה? וזהו. כן. בא יום אחת, אמרו, הילדה הלכה כבר, מתה. מי זה אמר, אתה זוכר? במשרד, במשרד. אתה זוכר שם של מישהו במשרד? אני לא זוכר. אתה זוכר אחד עריכה או בוקי? לא, לא, לא. לא זוכר. לא זוכר, הולכים נקודה למשרד, יש לנו רק משרד וזהו. אמרו, הילדה, היא הלכה. אמרנו, טוב, רוסים. הלכה זה נפטרה. נפטרה. כן.
אחרי חודש, חודש וחצי ככה. כן. אמרנו, דוב, אנחנו רוצים לו דעת, אנחנו, אם היא כבר בת חודש צריכים לו שבת, באבל, אנחנו דתיים וזה כן. וזה. אין, לא. לא תעודת בדירה, ולא ראו לנו, לא שום דבר. זהו זה. ואתם קיבלתם איזה צו גיוס אחרי כמה שנים? אחרי כמה שנים הודיעו, היינו כבר בראש פינה, הלכנו להתיישב שם. כן. שמענו שהילדים הם בריאים ושלמים, תבואו לילדים. מי, מי, מי אמר לכם? מה המשרד? שמענו. איזה משרד? הייתם של כבר... של עין שומר. אבל הייתם כבר בראש פינה. כן, שלחו כן. שהילדים, הילדה בסדר. נסעתי לשם, לא אותו משרד, לא אותו בן אדם, המנהל שלהם זה, הוא אומר לא, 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 כן, הילדה היא מתה. אבל לא קיבלתם מהצבא צו גיוס אחרי 17 שנה? לא. כמו אחרים? לא. או איזה מכתב בעניין מסכות גז? שום, שום דבר, דבר. שום דבר. לא אמרו לכם במשרד באיזה בית קברות היא נקברה? לא אמרו בכלל. לא אמרו. רק נפטרה, נפטרה, היא מתה. פניתם למשרד הממשלה, למשרד הפנים, לקבל תעודה? לא. יחיה, אתם פניתם גם לוועדת שלגי. שלגי היינו. כן, וקיבלתם מהם תשובות, נכון? אז הלכנו לשם, כן. הוא פותח לי ספר, כן. הוא אומר, היא מתה. אמרתי, אדוני, נכון. זה לא מתה, הילדה היא בסדר גמור. לא, לא, אני מתה. לא מתווכח. זאת אומרת, לא. היית אצל הוועדה, כן? כן, היינו לא. ב... קיבלתם ש... גם מכתב הביתה מהם? לא. לא קיבלנו. כי שם מופיע שבאמת הייתה בית חולים בפרדס חנה. וקיבלנו. והיא נקברה באותו יום. הוא אומר, קיבלנו. קיבלתם? כן, נכון, שהיא נולדה, נפטרה ב-28 ל-11 בבית ילדים פרדס חנה ונקברה באותו יום. זה קיבלתם מהם, מהוועדה הקודמת. בסדר. טוב, תודה רבה לך. בבקשה. היו עובדים על האנשים האלה.